מה הפעולות הקטנות כאן למטה, פועלות שם למעלה? מה זה יכול, מה נראה לך? עזוב אותך, תגזים, מה זה יכול? וכולה מה עשיתי? כולה לחצתי על כפתור? כולה. בואו אני אראה לכם היום בעולם, אחים יקרים. כולה בן אדם אחד היה לו קורונה בסין. ראיתם מה קרה? מאחד השתיק את כל העולם המזרוב הזה. אם היו דופקים לו כדור בראש באותו רגע, כל העולם עכשיו היה שקט. אבל תראו אחד מה עשה. מה זה, מה היה לו? משהו שהיא מיקרוסקופ, בקושי אתה רואה אותו, והקטנצ'יק הזה אומר לכל העולם, אני הולך לחסל את העולם. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, יא אפס, אתה? אני. הקדוש ברוך הוא שלח לטיטוס, טיטוס ידוע, הוא חזר מאחרי שהוא החריב את בית המקדש, הוא היה באונייה, והשם עשה לו קצת אוניית שודדים, כמו בלונה פארק. עשה לו שם גלים, נרים אותו למעלה, והוריד אותו למטה. אז הוא רואה שהוא הולך לטבוע, אז הוא מרים עיניים למעלה, הסתום הזה, ועושה ככה. זה אתה, הוא מכיר את השם. טיטוס מכיר את השם, רבותיי, זה לא, שתבינו, זה אנשים גדולים, זה לא הטיפשים שיש לנו היום. הם אפילו לא מדברים איתו, הם אפילו לא חושבים שזה בא מהכיוון שלו. כל הטמבלים האלה שרצים עכשיו לחבור לערבים, עם כל הקורונה, תראה, יש להם קורונה האלה. עם כל הקורונה של בעולם, בלגן, הוא רץ לבנות ממשלה עם ערבים, עם צ'רקסים, עם אינדיאנים, הכר להיות ראש ממשלה. זה מטורף! מחלה מטורפת! רבותיי, זה מחלה יותר גרועה מקורונה, מחלת הכבוד, משוגעים! תן לי רק לשלוט! טיבי, קח! אתה רוצה את המדינה, קח אותה! רבותיי, זה מטורף מה שנעשה פה! מטורף! אלה אפילו לא רואים את השם, הם אף פעם לא עוצרים להגיד, רגע, למה קרה לנו הדבר הזה? מה זאת עשה? מה קרה? אין כיוון כזה בכלל. טיטוס, תקשיבו טוב, גם כשהוא עלה לים והוא ראה את הספינה נטרפת, הוא הרים עיניים למעלה ואמר, זה אתה עושה לי, אני יודע. הוא יודע שיש אלוקים. טיטוס היה רשע שמכיר את ריבונו ומתכוון למרוד בו. אלה לא מכירים את ריבונם בכלל. אלה הבלים. אלה אין מי לדבר בכלל. זה הכיר, אתם יודעים מה הוא אמר לו? אתה גבר בים, אה? דור הבבול התבעת במים? פרו התבעת במים? בוא נראה אותך על הגבר על היבשה. כל מלאכי השרת. תראו את הטומטם הזה. תראו את הפסיכי הזה. זה לא נורמלי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? ברלה, צא החוצה. אבא ואמא יקנו לך עוגה. בוא נחכה ביבשה. הוא יוצא ליבשה ואומר, שחרור, את מי אני אשלח לאידיוט הזה? אולי נשלח לו איזה נשר שיקח אותו? זה גדול מדי, מסכן הנשר, יש לו עבודה להפריע לו גוזלים. אולי איזה תנשמת, גם זה גדול מדי. אתה יודע מה כתוב בתורה, את הצירה שהלך השם אלוקיך בם? גם זה גדול מדי. אולי כשבחר, אתה יודע מה? נראה לי, נשלח לו יתוש. בריאה קלה יש לי בעולמי ויתוש מה. הוא אומר, למה קוראים לו קלה? הוא מכניס ולא מוציא. אין לו פסולת. יתוש! אתה פנוי היום? לא, אני רוצה להפריך בעבודה. פנוי, ריבונו של עולם, בעולם קורונה, לא יודע איפה להתחבות. יש לי בשבילך חדר אטום. זה אטום לגמרי, סתום. קוראים לו טיטוס, יש לו קדחת הנילוס המערבי, זה דפקט. כנס לו באף, לך תשן לו במוח. יש שם אוכל, שתייה, חימום, קירור, מה שאתה רוצה. תודה, בשמחה מלכי. נכנס למוח של טיטוס דרך האף, התחיל לאכול לו את המוח. אוכל לו את המוח. אוכל לו את המוח. רבותיי, לאט לאט כאבים, מוות. שלא תדעו בחיים שלכם מה זה בן אדם שמרגיש שאוכלים לו את המוח. שלא תדעו. טיטוס היה צועק, העולם היה זז. יום אחד הוא עבר ליד נפח, דופק, נהיה שק, נהיה רעש, היתוש נבהל, שתק. הנה התרופה. הביא נפח הביתה שידפוק לו. דפק, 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 הגמרא אומרת, כשהוא היה מביא גוי, היה משלם לו כסף. ליהודי הוא לא היה משלם כסף. למה? הוא אומר לו, מספיק לך שאתה נהנה, שאתה רואה את הסונה שלך סובל. אני הסונה שלך, מספיק לך, אתה לא מקבל כסף. לאט לאט רבותיי, היתוש התרגל לקצב, והתחיל לרקוד, דעשה. זה לי, זה לי. היתוש רוקט לו במוח. איזה מנגינה יפה. בוא נה, אתה מסדר את הקצב שם. אכל לו את המוח, מת טיטוס, פתחו את המוח שלו, אומרת הגמרא. ומצאו במוחות ציפור בגודל כמעט 2 ליטרים, כמדומני,
והגמירה, גמירה, שכתוב בגמרא גמירה, זה ככה מקובלנו. ציפורניו של נחושת ומקורו של נחושת. שמעת מה שזה? מפלצת במוח, אכל אותו. היתוש נהיה מפלצת. מהמוח של טיטוס. טיטוס היה אחד שהכיר את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? כשטיטוס הלך למות, אתם יודעים מה הוא אמר? שיקחו אותו וישרפו אותו ויפזרו את ההפך שלו בשבע נערות כדי שהקדוש ברוך הוא לא ימצא אותו כדי לדון אותו. הוא לפחות עוד חשב ופחד שהשם ידון אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, יום דומתם, זה משנה איפה יפזרו אותך? אני אקבץ את כולך, טמבל, אני אעשה לך משפט. אין לאן. הקדוש ברוך הוא היום לא שלח לנו אפילו יתוש. הוא שלח לנו משהו שהוא כזה קטן, יותר קטן מחיידק אפילו, הוא פשוט נעלם. הוא הולך לפרק את כל העולם, מפרק את העולם, מפרק את העולם, פשוט מפרק את העולם. וזה בא להגיד לנו, אחים יקרים, גם משהו שאתה לא רואה, ואתה חושב שהוא לא קיים, הוא קיים. יש עולמות רוחניים, שבגלל מעשה קטן שלך נבנים, ובגלל מעשה קטן שלך נהרסים.